שלום לכם, צופים יקרים, מה שלומכם היום? אני ללי דרעי, והיום יש לי את העונג לארח את אבי דבוש, מייסד תנועת הפריפריות, פעיל חברתי מאוד מוכר, וידיד, אני יכולה להגיד, אתה מרשה לי לקרוא לך ידיד? למרות שאנחנו משני... לכבוד הוא לי. למרות שאנחנו משני צידי המתרס מבחינה, מכמה בחינות, אבל מהרבה בחינות אנחנו גם מאוד מאוד קרובים. מה שלומך אבי? מה שלומך? מעולה, מעולה. ברמה האישית מעולה, ברמה הלאומית כידוע מודאג ואפילו עצוב לפעמים, אבל אני באמת צופה טוב ומקווה לטוב. בעזרת השם. תראה איתך, מכיוון שאתה מייסד תנועת הפריפריות, אני רוצה לדבר איתך על הפיל בחדר, שזה נראה שכאילו הוא בחדר, אבל הוא אסור לדבר עליו. אסור לדבר עליו, וזה הסיפור הזה שבאופן מאוד מאוד מוזר או לא מוזר, הסיפור על הרפורמה המשפטית עורר מרבצו שלא שינה יותר מדי עמוקה, את הסיפור הזה של הפערים בין הפריפריה לבין המרכז. המחאה נתפסת כמחאה מאוד מאוד אליטיסטית, נקרא לזה ככה, מחאה נגד הרפורמה של אנשים שמגיעים ממיליה מאוד מסוים, טייסים שקוראים לסרבנות, 8200, ממש אנשים מאוד מאליטה מאוד מאוד מסוימת, נגד אנשים של הפריפריה. הרי אנחנו רואים שבפריפריה, חוץ מבאר שבע, שם אתה עושה חיל בהפגנות כל שבוע, אבל רוב הפריפריה בעצם לא נמצאת על התדר הזה של המחאה נגד הרפורמה. והשאלה, אם אפשר להשתמש בדבר הזה כהזדמנות לצמצום הפערים האלה? וואו. קודם כל, שאלה מצוינת. הלוואי שזה היה עושה כאלה דים, השאלה הזו. אותי פחות מעניינת, כמו שאת שואלת, השאלה הפוליטית, האם יותר מזדהים, פחות מזדהים, ויותר במה שסיימת. האם זו הזדמנות לתיקון עמוק? אני רואה שאלות עומק. את יודעת, עכשיו זה מתווה הנשיא וכו'. אני אומר, גם אם יסכימו על 5 פוליטיקאים כאלה או אחרים בוועדה למינוי שופטים, והתגברות ב-61 או 70 או 65, זה פחות העניין. יש פה עניין עמוק של חוסר אמון ושל קרע בין חלקים בעם, ובין היתר, כמו שאמרת, זה קרע חברתי-כלכלי. אנחנו מדברים שנים ומתארגנים שנים בעניין הזה של יחסי הכוח בין מרכז ופריפריות. נגיד זה פספוס מאוד גדול פוליטי, בוודאי של המחנה מרכז-שמאל, אבל זו שאלה כללית של כל ההנהגה שלנו. והלוואי, הלוואי שהימין ייקח, היה לוקח וייקח אחריות על העניין הזה. אני חושב שהרבה מאוד, כמו שאמרת, אנשים בפריפריות שהיו מודרים כל השנים, מזרחים וערבים ויוצאי אתיופיה ודובר רוסית ואנשים שחיים בעוני, אומרים כאילו איפה הייתם עד עכשיו? כשאנחנו נאבקנו בנושאים של דיור ציבורי, בנושאים של הריסות בתים, בדברים אחרים, בעוני ממש, כרטיסי מזון, ביטחון תזונתי, אתם לא הייתם, ולכן קשה לנו מאוד, גם אם אנחנו מזדהים עם המחאה, קשה לנו מאוד לצאת. אני מקווה לבסס איזשהו חוזה אחר, שאנחנו כן נצא, וכמו שאמרת, בבאר שבע יוצאים, כל, ברוך השם, כל האוכלוסיות האלה, וגם אפילו אנשי ימין רך וכו', אבל בתנאי, או לא בתנאי, אני מקווה שבפעם הבאה שנזעק ונזיק בשביל הנושאים החברתיים הכלכליים, בשביל הפערים בחינוך, הפערים בבריאות, הפערים בביטחון זונתי, וכולי, אז התייצבו כל ההמונים האלה, כי זה חלק מהחוזה. סולידריות, הסולידריות עד הסוף. לא רק שפוגעים בבית המשפט העליון, אלא גם שפוגעים באנשים שחיים בעוני, בחברים שלנו, שצריכים באמת חבילות מזון ולחטט בפרחים וכולי. כשאתה מדבר על חוסר אמון של האוכלוסייה הזאת, שאתה מדבר עליה, כלפי מערכת המשפט בעצם, האם השאלה של חוזרת כל הזמן עכשיו בשיח של הייצוגיות של הציבור המזרחי למשל בבית המשפט העליון ובקרב מקבלי ההחלטות, זאת אומרת האנשים בפריפריה רואים את האנשים שמתנגדים לרפורמה והם לא דומים להם, הם רואים את בית המשפט העליון ואין שם אנשים שדומים להם, האם אתה מבין את הזעקה הזאת שלהם, את חוסר האמון ואת הרצון לתקן?
בוודאי שלא רק מבין, אלא מסכים, ואנחנו מדברים על זה שנים. מה שיפה, אגב, הבמה בבאר שבע, שאנחנו לא מתביישים גם לבקר את מערכת המשפט. זה לא במה שאומרת מערכת המשפט כלילת השלמות, וחלילה לנו מלגעת בה. הזכרתי את הנושא של הייצוג, וזה, אגב, גם הימין לקה בו. מ-2007 היה, זה היה בידיים של הימין, והוא הביא בעיקר מתנחלים ודתיים. בידיים של הימין. זה אף פעם לא היה בידיים של הימין, כי תמיד היה וטו מאוד מאוד גדול, אבל אני מסכימה איתך. רק אני אומרת שבו, השופט, יש שופט אחד מזרחי, השופט אלרון, וגם הוא אמרו שהוא לא בדנ"א הנכון. אני אומר עוד לפני, הייצוג הוא מאוד חשוב, והוא עמוק, כי אנחנו באמת מדברים על, כמו שאמרת, אנשים רוצים לראות אנשים שדומים להם. אז לשמחתי היה מני מזוז מנתיבות, אבל חוץ ממנו לא הרבה. אבל יותר מהייצוג אנחנו שואלים שאלות, למשל, לגבי הסנגוריה הציבורית. אנשים שלא יכולים לאפשר לעצמם ייצוג, ונופלים בדיוק, יש להם את עוד 100 שקל, הם מרוויחים חלילה, יש להם 7,000 שקל בחודש לכל המשפחה, אז הם לא מקבלים סנגוריה ציבורית, וצריכים להצג את עצמם או להתרושש כליל. אנחנו מדברים על הוצאה לפועל, שצריך רפורמה עמוקה מאוד, שזה בידיים של משרד המשפטים. אנחנו באמת מדברים על כליה, לפעמים אנשים נכנסים על חובות של מאות שקלים, הם נכלאים, וזה גם מערכת המשפט, אבל גם מערכת הרווחה, שצריכה להרים ולקומם את האנשים האלה, ומדברים על עינוי דין. אנשים, עכשיו אני לא מדבר, גם פוליטיקאים צריכים באמת דרי ואחרים, לא צריך שיהיה עינוי דין, אבל קודם כל נדבר באמת על אנשים שעל כל מיני תיקים קטנים שבסוף נסגרים, נסחבים במשך שנים, תלויים כחוט השערה וחרדים לגורלם. הדבר הזה בוודאי צריך שינוי עמוק, והלוואי הלוואי שהיה את היכולת, כרגע אין לצערי, היכולת לדבר ימין ושמאל גם בכנסת, גם בבית הנשיא וכו', על הבעיות האמיתיות ולהגיע לפתרונות, כי יש פתרונות אמיתיים ולא מלחמה של אליטה באליטה. מה שמדהים הוא ש... אולי אני משוחדת, ואני מן הסתם משוחדת בסיפור הזה, אבל זה נראה שכרגע מי שכן מסוגל קצת לדבר על הנושאים האלה, הוא נמצא בצד הימין של המפה הפוליטית, ולאו דווקא בגלל שזה הציבור שמצביע לו, אלא ממש כי הוא יותר מזדהה, הוא יותר מזדהה אישית, נפשית, עם המצוקות האלה. הניתוח שלי נכון? חוץ ממיכאל ביטון, בוא נגיד את זה ככה. אני נוטה פחות להסתכל על ימין ושמאל. לא, אני אגיד לך, ללי, תנועת הפריפריות מחברת אנשים גם מהימין וגם מהשמאל. Mm-hmm. יש שם הרב משה סולומון, למשל, שעכשיו בציונות הדתית, כן. הוא מההתחלה איתנו. וגם אנשי שמאל כמוני ואנשי מרכז וכו'. אז שואלים אותנו לפעמים, איך זה יכול להיות? מה, אתם כל כך לא מסכימים? בטח זה יכול להיות. אנחנו אומרים, גם הימין... גם הימין וגם השמאל לא סופרים אותנו, לא רואים אותנו, אז הלוואי, אני לא יודע, אני שמח שאת מסתובבת בחוגים שמתייחסים לדברים האלה, אבל אני לא רואה ברפורמה התייחסות עמוקה לדבר הזה. אני לא רואה באופן כללי, אז מי ברפורמה, במשך שנים, השלטון, גם מימין וגם משמאל, גם בקואליציית השינוי, אנחנו לא רואים התייחסות עמוקה לפערים האדירים בחינוך, בבריאות, ברווחה, בתעסוקה וכו'. וזה הדברים שמעניינים אותנו. היום-יום, אנשים אומרים, באמת, על זה יקום ויפול דבר, אם יהיה שופט כזה או אחר. אנחנו, על הלחם שלנו, אנחנו נאבקים, אנחנו רוצים פתרונות לזה. הבטחתם מאבק ביוקר מחיה, הבטחתם ביטחון אישי וכו'. בואו נתעסק בדברים האלה, האמיתיים, החיים עצמם. טוב. אני מסכימה איתך דווקא. לכן אמרתי מתחילת השיחה שלנו שאנחנו מאוד קרובים בחלק מאוד גדול מהנושאים. אז יאללה, בואי נחולל את השינוי. אנחנו צריכים לאחד כוחות ולהביא את המהפכה. בעזרת השם. ההפיכה האמיתית. ההפיכה האמיתית לא צריך להפוך. לפעמים צריך לעשות דברים ככה במדידות, אבל לתקן. תמיד למעלה. ולתקן, אבל תמיד עם מבט למעלה. אבי דבוש, מייסד תנועת הפריפריות, תודה רבה רבה לך שהיית איתנו. תודה רבה, ללי יקרה, ושיהיה לנו ימים טובים. אמן, אמן ואמן. תודה רבה, ותודה גם לכם, צופים יקרים. אנחנו שמחים שאתם איתנו ומצטרפים אלינו. תצטרפו אלינו, הטוויטר, החדש שלנו. תעשו סובסקרייב, סליחה על המבטא הנוראי שלי, ותיהנו מהתכנים הטובים והמעולים שלנו. להתראות.